קרישק. אני יליד 1952 בחולון. עברתי מסלול מאוד ישראלי רגיל של בית ספר, תנועות נוער, צבא, וכמובן גם כן נישואים, משפחה וקריירה, רובה בתחום המולות, עיתונות וגם קצת קולנוע וטלוויזיה. התחלתי לכתוב בגיל מאוד מאוד צעיר, והתשובה על כך היא מאוד מאוד פשוטה, כי מאוד מאוד אהבתי את זה. אהבתי נורא נורא לקרוא. הייתי, אם אפשר אפילו להגיד, נמלט לתוך סיפורים. מאוד מאוד השתעממתי בבתי הספר, כמה מוזר. וקראתי ללא הרף. זה לא מנע ממני להיות גם כן ‫פעלתן במשחקי ילדים ודברים כאלה, אבל מאוד התמכרתי למילים כנראה. והכתיבה באה לי מאוד מאוד בקלות. מעולם לא הבנתי את הדיבורים על חבלי יצירה ואמן מיוסר בעליית הגג. יכול להיות שאנשים צריכים את זה, אני לא, לא לועג לזה. אבל אני חושב שאדם שחונן בכישרון כתיבה, וזה גם בא לו במהירות, הוא שופע. הוא צריך אולי פחות לשפוע בפרסומים. אבל גם כתבתי הרבה, לשמחתי היה ביקוש, אז גם התפרסמו הרבה מאוד דברים. סיפורים קצרים, רשימות, תסכיתים, תסריטים, ושורה של רומנים. ובצדם, ספרי מחקר. רוב ספרי המחקר מוזמנים הם בתחום uh, תולדות ערים והיסטוריה צבאית, שזה אומר חקר מלחמות, ופרשיות עבר. פרשיות עבר בדרך כלל בתחום עולם הביון. Um, זה פשוט uh, הנאה עצומה של כתיבה, ולשמחתי הרבה, אני גם מתפרנס מזה שנים רבות. המתקשים בכתיבה, לדעתי, נחלקים לשניים. או בני אדם שבאופיים הם אה, מהוססים, לא נורא בטוחים במה שהם כותבים, אלה גם שצריכים הרבה פעמים חיזוקים. אני למשל, וזה גם נאמר כנגדי מעת לעת, אה, לא מראה טיוטות ולא מתייעץ. או שאני יודע את מלאכתי ועושה אותה, או שלא. ובאמת מעט מאוד כתבי יד הוזרו לי, וגם מעט מאוד כתבי יד עברו עריכה. בדרך כלל, פרסט דראפט עם ליטוש מסוים יכול לרדת לדפוס. החלק השני של המתקשים בכתיבה הוא כנראה הפרפקציוניסטים. אני לא רוצה להזכיר שמות, למרות שזה לאו דווקא גינוי, אבל זה הז'אנר שאולי מיוחד על ידי ענק כמו פלובר, שטבע את הביטוי La mo המילה המדויקת הנכונה, קרי היחידה האפשרית. כלומר, אתה חייב לבנות משפט שכל מילה יושבת בו, ושום אחרת לא תיתכן. אני חולק על זה. אני חושב שאפשר לכתוב יותר בקלילות ויותר לזרום. זה לא אומר שצריך למרוח או להיות ספק טקסטים ללא הכרה. אני בהחלט נמנה על החלק של קלי הכתיבה, זה בא לי מאוד בקלות, ואכן כתבתי ופרסמתי הרבה, ולא התחרטתי אף פעם. פה ושם הייתי שמח אולי לגנוז דבר או שניים, אבל ב-90 אחוז, אם לא למעלה מזה, עמדתי מאחורי כל הדברים, למרות שבא במהירות. ואגב, זה נכון גם לגבי יצירות שכאילו נראות תובעניות יותר, קולנוע, אולי גם ציור ומוזיקה. הרבה פעמים הצופה או האקדמיה מודדים את הקריטר כמה יזעת והשקעת בזה. אבל אני חושב שאתה יכול לקחת סרט כמו שמונה וחצי, או אפילו יצירה, אני לא אגיד מלחמה ושלום, אבל רומן כמו וזרח השמש של המינגווי, ואלה הן עובדות, והם נכתבים בשבועות בודדים. אפשר לדבר על תופעה כמו סימנון, ענק, גאון, שכותב את הספרים שלו בתוך ימים, כי הוא אומר, ככה אני מכיר את זה מתוכי וזהו זה. אני יותר מזדהה עם החלק הזה. הקטע שיוקרא, שאני אקריא אותו כעת, הוא מתוך רומן שנקרא אין נפגעים לכוחותינו, סיפור קודר מאוד, מבוסס על סיפור אמיתי, ממלחמת לבנון הראשונה, על אונס של בחורה לבנונית מרונית על ידי כוחותינו, שהיה בשבילי נמשל לכל השקיעה בבוץ הלבנונית. חוקר שבק בגוף ראשון מדבר, נשלח לחקור בצידון את הסירחון הזה, והסצנה שאני מקריא, הוא נלקח על ידי רופא לראות את התוצאה של המעשה באיזה בית חולים צפוני במחלקה סגורה. יכולתי לשמוע בחושך מאחוריי את נשימותיו המהירות של דוקטור אבירם. אלא הייתי מרוכז כל כולי במיטה, במה שעליה. עכשיו קפאה, או שחדלה לנוע כלל. כל גופה היה עטוי תחבושות, מגובב כחבילת כביסה שנפלטה במכה ממכונה בעלת מערבל חזק במיוחד. האם היה זה בכלל מראה אנושי? ושוב הוכיח האיש שמאחוריי את תחושיו הבריאים כשדיבר. הניחוש שלך טוב בדיוק כמו הניחוש שלי, ניחוש רופאים. היא חיה, אבל עד כמה היא חיה? ואיפה? פניתי אליו והשארתי מבט אל עיניו. הוא הסיר את משקפיו וזלבי המסגרת ונגע בשני בועניו בצביטה שהותירו בחותמו. באותו רגע הייתה בנו, בשנינו, מזיגה מסוכנת של מורדים בתפקידם. מה אתה מתכוון ואיפה? בדיוק מה ששמעת. קורבן, נפגע מהסוג שלה, זה משהו מעבר לעניין הפיזי, האורגני. האמת היא שאני מחזיק אותה כאן אצלי רק בלית ברירה ובגלל שאתם מתעקשים. מאה אחוז. נחזיק בחבילה עד שיועיל איזה כובס פסיכיאטרי לאשפז אותה. אני מקווה שהציניות שלי לא פוגעת בך, אין היא מכוונת אליך אישית. משכתי בכתפיים, משתדל שיהיה פרצופי עמום ונטול ארשת עד כמה שיכולתי. המילים המיותרות יהיו צרבות כאן שבעתיים. וכל העת היו המיטה הזוגית, תוכנה, נושמים על אופי. דוקטור אמרתי בקול מדוד, אותו קול קצינים שסיגלתי לעצמי לאחר מאות תדרוכים. אני בסך הכל צופה. ההתרשמויות שלי שוות להתרשמויות שלך, ובוודאי יתויקו באותו התיק. כל מה שאני מבקש ממך, הוא הערכה של מצבה. נשמתי מלוא אוויר, ממוזג אל ריאותיי. הוא היה יקר עכשיו, האוויר. לעומת אתה מחכה לי בחוץ. כל מה שאומר לך בסגנון של אני מבין את הרגשתך וכולי, יש שקול המילים שאתה אולי משמיע למשפחות. בואו נחסוך את זה מאיתנו. כל מה שאני רוצה להבין הוא, מה קרה לה? מה קרה לה? קולו עלה בשתיים ושלוש אוקטבות ונתערבב בזעקו הפנימי הכבוש פניצלין. שום דבר המפקד. באמת, פציעה קלה, שטויות, חפיף. בסך הכל עלה עליה איזה מכבש במשקל כמה טונות, עם להב של שמונה פינים חותכים, חתך, מחץ, מעך, קרע, הרס, ואני לא יודע עוד מה. קולו גבה, נחנק מפני הזעם המתוסכל של איש צודק וחסר אונים, קורע מנטל עבודה נואשת. פתחתי את הדלת ויצאתי החוצה למסדרון, מותיר אותו עם החבילה והלומת פנס הקסם. מקץ כמה שניות, שנראו ארוכות מאוד, קבע פנס האור החיבר מתחת לדלת, ואז יצא. היה נדמה לי ששמעתי נהמה חלושה, שוב, אותו קול חיה באובדנה, אבל לא הייתי בטוח. הוא ליווה אותי בשתיקה למעלית. עכשיו ידעתי, מה שקרקש את בטני בנסיעה, ברכבת, הפך לנוכחות ודאית בקיבה. לפני שנסגרו הדלתות, נתפסתי שוב בתפקידי. דוקטור, מה אתה חושב ש... או מתי אתה חושב שאוכל לדבר איתה? הוא לא הביט בקשנה. היא לא תדבר לעולם. הם חתכו את לשונה. המעלית ירדה מטה.